עיקר הניסיון של כל האדם בעולם הזה הוא תאוות הזאת של ניאוף. ואפילו תאוות המון, אף על פי שהיא תאווה גרועה, והיא עבודה זרה ממש, מה זה? הממון זה עבודה זרה, אף על פי כן עיקר הניסיון בתאווה הזאת של תאוות ניאוף. מה זה? באמת תאווה קשה. היום אתה לא יכול... זה לא דבר פשוט. טוב, אחד היה מדבר עמו, והיה משבח את איש אחד שמתנהג ביושר, ואמר עליו בלשון אשכנז שהוא, שהאיש הזה הוא ארטליך. מה זה ארטליך, אתם יודעים? זה אדם ישר מטבעו. אמר זה אדם, ענהו זיכרונו לברכה, ואמר שעל איש ישראלי אין שייך לומר שהוא אדם ישר מטבעו, כי אומות העולם יש להם הנהגות נימוסיות, מה שהשכל והיושר מחייב, זה נקרא אדם ישר מטבעו. אבל ישראל עם קדוש הוא, אפילו אלו המצוות שהם מצד דרך ארץ, כבד את אביך ואת אמך, לתת פרוטה לעני, מה שהיושר והשכל מחייב, שיש מצוות שהשכל והיושר לא תרצה, כל מיני מצוות ש... אפילו אלו המצוות אין עושים מחמה דרך ארץ. אסור לנו להגיד, טוב, זה אני נותן צדקה כי זה מדרך ארץ, אני מקבל את ההורים כי זה מדרך ארץ. לא, אנחנו, זה יפה, אנחנו רק מגזרת המלך הבורא ידבח שמו שציווה עלינו בתורתו לעשות כך, שדופקים לך ממור מישהו בצדקה ואתה לא תעשה כי ככה שמציווה אותך, אז אם אתה תהיה עצבני אתה תגיד הולך לך, אין לי זמן עכשיו. אבל כשזה אדם שדופק לך על צדקה, ואפילו שאתה עצבני ורבת עכשיו עם האישה ולא יודע מה, אתה יודע שגזרת המלך שמישהו דופק לך על הדלת, אתה צריך לתת לו כמה פרוטות. הבנו לתת לעני פרוטה. או, בכל המצוות, קבל את אביך ואת אמך, אז אתה עצבני, אז אני לא מקיים את זה. לא, לא. גזרת המלך אצלנו, אין לנו דרך ארץ. אין לנו נימוסיות. ודוד, זה שאמר דוד המלך, דרך מצוותיך הערוץ, היינו שאפילו המצוות והנהגות שנקראים דרך, דהיינו שמדרך הארץ, שמצד הדרך ארץ והיושר מחויבים להתנהג כך, כגון לבלי לגזול את חברו וכיוצא בזה. ואמר דוד המלך עליו שלום שאפילו אלו המצוות שמבחינת דרך, שזה נימוסי, שזה ההיגיון מחייב, מצוותיך הארץ, היינו שאינו מקיים מצד דרך ארץ, כי מחמת מצוות המלך התורה הקדושה. למה אני צריכה לשים כיסוי ראש? למה אני צריכה לשים כיפה? למה אני צריכה לעשות ציצית? כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותך, אז תשים, אל תבלבל את המוח. וזה מה יש, ואנחנו עבדים, ו-70 שנה, ואתה אחרי זה מתחת לפלטות, ואתה הולך להישפט בדין עליון, למה? כי אומר לך, בוא נראה מה עשית בשולחן ערוך, ואיך שופטים אותנו בשולחן ערוך? פותחים דף ראשון. שיביתי השם נגדי תמיד, עשית? לא. טוב, נעבור, גם אנחנו מבינים שהיה קשה. דבר שני, נטלת ידיים? תשמע, לא היה לי הגיוני לטול ידיים בצורה כזאת, אז נטלתי. תגיד, אתה קיינת איזה... היה אומר לי משהו, דיין, משהו יפה. שאלתי אותו על איזה... מישהי שביקשה לשים שירים לנשים שמתחזקות. הוא אמר, שולחן ערוך לכל היהודים. בין חילונים, בין דתיים, זה לא מעניין. אסור לשמוע שירים... עם זה רק ווקלים. אמר לי, זה יפה, אמר לי, זה יודע. אמרתי, יפה מאוד, אמרתי לו. אשריך, יפה מאוד, נקודה יפה. אין לזה ולזה לא ולזה כן. שולחן ערוך לכולנו. הבנו? אפשר להק... יש... פעם אמרו לך, שזה תפילות משותפות, לכם זה לא. כן, פעם היה תפילות משותפות, אז אמרו לי, תשמע, לא עלינו מלך, כי אתה לא תבוא ביישוב, הקהילה שלך לא תבוא. אז לא עליתי מוכר, ואני אציין שאנחנו מוסרים דרישת שלום. אמרתי, לא, אל תמסור שאנחנו מוסרים דרישת שלום, כי אנחנו לא מוכנים שיהיה שירים מעורבים וכו' וכו'. אז אומר לי, אבל בעיקר הדין, אמרתי, אסור, יש לנו שולחן ערוך. הרב עוד יוסף כותב שאסור. לכם אסור. אז הוא אומר לנו, טוב, לכם אסור, לנו מותר. מה זה לכם אסור, לנו מותר? לא הבנתי, לא חשוב. טוב, אני ממשיך. וזהו דרך מצוותיך הערוץ, שאפילו המצוות שהן בחינת דרך, שמצד דרך ארץ כנעל, אף על פי כן מצוותיך הערוץ, אין לי שום שכל, אין לי שום היגיון פה, אין לי שום רחמנות פה על איזה אני. נכון שאתה יכול רחם, אבל אין לי שום דבר. העניין שלי,
שם שמיים, כשם ציווה שמישהו דופק על הדלת, נותן לו צדקה. שמישהו, שלשים כיסוי או ציצית, זה מצד הדין שאני היום צריך, כי ככה מחייבים אותנו רבותינו. כן, לא הגיוני, כי זה ארבע כנפות, אבל לא חייב, כן חייב. באו היום חכמים, אומרים, תשים, תשים, זה מצווה גדולה, תשים, לא תתחרט, תשים, אתה עבד של קודשא בריך הוא. לא תגנוב, מצד ההיגיון אסור לגנוב, זה לא, מה פתאום? מצד הקדוש ברוך הוא שציווה אותנו לגנוב, אנחנו לא גונבים. אלה חוקות התורה. חוקה חקקתי, איך כתוב? אין לערער אחריה. אין לערער אחריה, הכל חוקים אצלנו. הכל חוקים, היום בדור הזה רק חוקים, אין משהו אחר. מה השם ציווה, אני עושה שכן ערוך אחד לאחד. אחד אמר לי, לא נראה לי שאסור, שצריך לחתוך, כי אולי פעם... אז היה קדוש ברוך הוא כותב, פעם היה אסור לחתוך, ב-2020, בתורה היה כותב, ב-2020 עכשיו יהיה מותר. אמרו אסור, קנה נייר חתוך. לא דבר קשה. לא, זה לא נראה לי הגיוני. מי שואל אתכם זה היגיון או לא? רבנו אומר שהדעות האלו זה דעות של רבי, בליקוטי רחות. הוא אומר שהדעות האלו, שבנדה אומר, מה הטעם הזה, זה דעות של סיטרה אחרה. אם אנחנו הולכים לפי מה שהקדוש ברוך הוא אומר, זאת חוקת התורה, אז זה סיטרה לקדושה. אבל אם אנשים מתחילים לזה, זה כבר נהפך לדעות של סיטרה. נכון. אז הוא אומר ככה. כן, כן. לא, אחד אמר לי, מה אני צריכה להתאר במקווה? זה מים, בדיוק כמו מים ב... אז אמרתי, קודם כל, את לא צודקת, אבל לא חשוב. כן, הסברתי לה על דלק. דלק הוא גם לבן, זה גם סוג של מים, של נוזל. אבל הדלק, כשאתה שם באוטו, הוא נוסע. אז גם מים שגשמים מתארים, ומים מייברס לא מתארים. אבל לא צריך להסביר את זה בכלל. למה צריך להסביר? כשהוא ציווה אותך ללכת למקווה, אז הולכים למקווה. בלי בלבולים. הרי אף אחד לא מבינה שהיא תתפרק יום אחד. היא תהיה סקנה, ותהיה בלי מקלות, וגם הגבר יהיה בלי. ועל זה צריך לחשוב. ביום אחד אני אהיה בלי, לא כל הזמן אני אהיה מעור מתוח. אני זוכר את עצמי בגן. תראה היום איזה גיל אני, השם ישמו. אוטוטו הולך לו על הפלטות. אתה מבין, אחי? לא שאני... אני שמח, אני כבר די, רוצים לעלות, לראות מה הולך שם. אבל אתה מבין מה אתה עד הנקודה? אני וחנן, איך אומרים? במחלקה ראשונה. אז מה אתה? מה אתה? דברה, תזכור איפה אתה? דברה, כולם פה היו צעירים, רק אין לנו שכל. זה כמו שאומרים בחורה, תשמעי, אל תאסיפיין, למה? אם תאסיפיין, תהיה קרחת. מה היא אומרת לך? עזב, עזב שטויות שלך, מה? אני קרח, אכפת לי מה יהיה עוד 20 שנה. עכשיו אני צריכה פן. אבל תהיה לך קרחת. לא, עכשיו. תהיה, לא כדי לך להשתזף בשמש יותר מדי, זה מרוויח... מה אכפת לי? האור שלי נהיה חום, אני יפה, זה העיקר. מה אכפת לי עוד שבוע מה יהיה? הבנת את הנקודה? טוב, אז צריך לחשוב על מה יהיה בעבר. טוב, אז עכשיו אנחנו מדברים על המצוות. אף על פי כל מצוותיך הראות שאני מקיימם חס שלום מצד דימוסיות ודרך ארץ, כי מצוותיך הראות שאני רץ לקיים מצוותיך שגזרת עלינו בתורה. ועל כן אמרו חכמינו זכרונם לברכה, ישראל קרויים אדם ואין עקום קרויים אדם, כי אדם הוא ראשי תיבות דרך מצוותיך ערוץ, דלת על מצוותיך מם ואלף ערוץ, זה אדם. כי ישראל עם קדוש, אפילו המצוות שמצד השכל ודרך ארץ, גם אותם המצוות אינם מקיימים מצד היושר, כי מחמת מצוות התורה הקדושה כנ"ל, ועל כן הם קרויים אדם, מבחינת דרך מצוותיך ערוץ וכנ"ל חזק וברוך.